היי היי היי, מה העניינים חברים? משה קוניקוב איתכם. אז בדיוק שבוע שעבר סיימנו מחנה אימונים של יומיים, היה מטורף, גם ירי, גם קרב מגע, גם ירי בכל מיני מצבים, היה מדהים. ובאיזשהו שלב עשינו תרגול של עבודה על קרית, מאוד אינטנסיבי, קרב מגע. ואחרי שעשינו את זה, אחד החבר'ה ניגש אליהם, אמר לי, שמע משה, ככה איכשהו מתנשף וזה, כושר זה לא רק לבריאות, זה גם להישרדות. ואני לגמרי מסכים עם המשפט הזה. כי בסוף במצבי אמת יכול להיות שאתה צריך לרוץ, יכול להיות שאתה צריך לרוץ עם איזשהו משקל, עם ציוד מסוים, כמובן כל אחד בהתאם ליכולות ולתפקיד שלו נקרא לזה. יכול להיות שאתה צריך להרים את עצמך, יכול להיות שאתה צריך להרים מישהו אחר, לגרור מישהו אחר. ולכן מאוד מאוד חשוב שכולנו נעשה כושר. כל מי שרוצה לדעת להגן על עצמו, כל מי שרוצה לשרוד במצב אמת, כל לוחם, כושר זה הבסיס של הלוחם. ולכן תראו שאתם עושים כושר, תראו שאתם מתחילים בקטן ולאט לאט מגבירים. יש בגדול שלוש דברים: לדחוף, למשוך ולהרים. אז אתם יכולים לעשות מתח, שכיבות צמיחה, ריצה, כושר, ריצה, טיפוס חבל, כל מיני דברים. יש המון המון דברים אפילו שאפשר לעשות ללא שום ציוד שיעזרו לכם להיכנס לכושר. אז חברים, כל מי שרוצה לדעת להגן על עצמו, רוצה לקבל כלים לשרוד במצב האמת חס וחלילה, חייב להיות בכושר. אז חברים, תראו שאתם עושים כושר, תתחילו בקטן, תתחילו ממשהו קטן, לא צריך להיות עכשיו ריצה של 3 שעות, תתחילו ממשהו קטן ולאט לאט תגבירו גם את הקצב וגם את העצימות וגם את הזמן. אז יהיה לכולם אחלה שבוע, שבוע חזק, מקווה שאתם עושים כושר ונתראה בסרטונים הבאים. תכתבו לי כאן למטה איזה כושר אתם עושים, איזה כושר אתם עושים, תכתבו לי. יאללה חבר'ה, אחלה יום ונתראה.